כל העת במשרד העלייה והקליטה כדי להקנות את התנאים הטובים ביותר ליהודים הפליטים וזכאי חוק השבות שמגיעים לישראל. גם הנחינו שאנחנו לא מבקשים מהם להגיע עם האשרות, נמצאים אנשי נתיב בתוך נתב"ג באגף המבצעים המיוחד של משרד העלייה והקליטה, שם אנחנו בודקים אותם בנחת אחרי שהם מקבלים מזון, שתייה, ולאחר מכן אנחנו מעבירים אותם למלונות שאנחנו שכרנו מבעוד מועד. כמובן, הקליטה המסיבית והעיקרית תהיה לטווח הארוך, ועל זה אנחנו עובדים ושוקדים בימים הללו. אני צופה לעשרות אלפי יהודים שיגיעו לישראל בחודשים הקרובים. תודה רבה.